שלום אחרי היקר, תראה איך התייפייפתי לכבוד השאלה. טוב ששאלת. פעם מזמן, עוד לפני שנולדנו, שנינו, היה דבר כזה שנקרא ציידים לקטים. ציידים לקטים פעם היו ניזונים מבעלי חיים ומכל מה שצומח בעצם בבר הפראי. זרעים, פירות, עלים. ובעצם כל מה שאנחנו רואים היום בסופר צומח בטבע כאב קדמון לדבר המקורי. למשל, שומר. אתה יודעת שיש שומר שגודל בר? אמנם אוכלים אותו בדרך אחרת וחלקים אחרים ממנו, אבל הוא גודל בר. ומשהו שלא ידעת זה שאתה מתהלך בתוך קערת סלט ענקית. ועוד דבר שלא ידעת זה שאתה הולך בתוך סופר שהוא חינמי לגמרי. אז מה הקאץ'? הקאץ' הוא שצריך לדעת מה אתה מלקט. יש כל מיני צמחים בבר, גם רעילים. וזה בעצם מה שאני רוצה ללמד פה בעמוד. אז אתה מוזמן להמשיך לשאול שאלות, להיכנס לאינסטגרם שלי ולראות מה כבר לימדתי שם, ולעקוב פה. ובבקשה, לא לשאול אותי בתגובות, אחותי, רק שאלתי כמה עולה שווארמה. ביי אחי היקר.